מה? כן, הצ'קלין צ'ח צ'ח קסם. צ'ח צ'ח קטן. אמא קרינה, הוא בוק, חלף, הוא כן הצ'קלין פוק ממנה. וואו. מתפקר חוק רחמים. מוחצ'ק... מיריאם. מיריאם. כן הצ'קלין פלחוש, צ'ח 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 קסם. אז כן נתב, ולד זרר. כנת... מערבת שלבוק, יעני... קרוב משפחה, לוקרב, יעני בויה או אמך, מגיד שערפו. נו. תחת בכל, יעני, אדה או אדה עזיזי או אדה או אדה עמי או אדה... אבל ראית זו זרר, כאילו דרוש. ראית זו זרר. עיר קהילה, ואחת שנחת שמעם, קד נלעב מעם, וכן נשכב לו רדיק. حتى امي ما بدات تمشي تسبيتال اه